איזה מין אנשים אתם? אין לכם לב. שמונה הרגתם בדם קר, ויש אומרים 20. ואני שואל אתכם, מה זה? רק 20 הרוגים? בשביל זה האחבא אשר אסד זורק אותם לגבול? 20 זה משהו מחסיל בדקה, כשביד אחת הוא מחזיק את הדוש ועם הרגל אוכל לפסדוק. למה לא 100? למה לא 200 בשביל שכולם ישנאו עליכם? אבל אתם נזהרים בחיי אדם. אין לכם לב. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שיושבת על הגדר, גם כשהסורים על הגדרות. ונפתח בכמה ידיעות. יושב ראש האופוזיציה ציפי לבני אמרה שירושלים הייתה יכולה להיות אטרקטיבית לצעירים, לו מצאו בירושלים דיור, פרנסה, חינוך ומקומות בילוי. מעיריית ירושלים נמסר בתגובה, גם לבני הייתה יכולה להיות ראש ממשלה, אם רק הייתה מוכשרת, חכמה ואהודה בציבור. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט אמר בעדותו במשפט כי תמיד היה במצב של אוברדרפט. אשתו אישרה את הדברים ואמרה, זה כל כך הטריד אותו, שהוא לפעמים מסתובב לילות שלמים ולא הצליח להחליט באיזה בית לנוח. ברק פגע במטוסו של פרס זמן קצר לאחר שהמריא לנשיא שלום. ממפלגת העבודה נמסר, נשמח אם בהזדמנות מר פרס ילמד אותנו איך שורדים מכת ברק. מפגינים סורים שהובטחו להם 1,000 יורו לאדם אם ירוצו לגדר הגבול נהרגו לאחר שהשליחו בקבוקי תבערה על שדות מוקשים והתפוצצו עליהם. לכתבנו נמסר כי מדובר בחזרות של הפקת הגרסה הסורית ללעוף על המיליון. שלום לכתבנו בונה עדר. שלום שלום. בונה, מדוע המפגינים הפלסטינים המסכנים עושים את זה? ובכן, ברור שאסד מנצל את מצבם האומלל כפליטים פלסטינים ושולח אותם להיהרג בשבילו. אבל זה בטוח שהם... שמה? פלסטינים? אלחנן. אלחנן! לטמון את הראש בחול לא יעזור. הבעיה תמשיך לשחרר לפתחנו, בדיוק כמו עם הפלסטינים שהם מסתננים בדרום. איזה פלסטינים מסתננים בדרום? מה איזה? אלה שמגיעים ברגל מסודן. אבל חשבתי שהסודנים הם סודנים. אלחנן! איך אתה קורא לסודנים סודנים? זו גזענות. אז למה הם לא הולכים לעזה? קודם כל יש לומר רזה. כן? כדאי שנתרגל להיגוי שלהם אם רוצים להגיע להבנה. וחוץ מזה, מה יש להם לחפש שם? מה יש להם לחפש פה? איחוד משפחות כמובן. הם הרי חיים שם בתת-תנאים, מאז הנכבה של 48. בסודן? בכל מקום. בסודן, בסוריה, באלסקה. גם שם הפלסטינים המסכנים ננצים לצוד כלבי ים כדי לשרוד. רק שתבין מה עשתה להם הנכבה. והנקסה. והאמבה. את יודע כמה הם סובלים מהאמבה? אני אישית מכיר פלסטינים שפשוט שונאים אמבה. מה הפלא שהם רצים לגדר? רגע, רגע, לפי מה שאני קראתי באלסקה זה לא פלסטינים, זה... מה, רונית? גם הם לא פלסטינים, נכון? הם אסקימוסים. קודם כל יש לומר רסקימוסים, בהיגוי הנכון. שנית, אני לא מבין איך אפשר להכחיש את הקשר, הרי רסקימו זה מהמילה רס אל קימו. הם בכלל קוראים לעצמם אינואית. רינורית, אלחנן, היגוי נכון, לכן יש להם את הטלוויזיה הרינורית. כן. אם נמשיך ככה לחיות בהכחשה, בסוף נתחיל להגיד שהפלסטינים הם רק הערבים שחיים פה. או שבכלל הפלסטינים זו סתם המצאה. סתם המצאה. אלחנן. פעם הם הסתובבו באופן חופשי, בכל מקום על פני הארץ. פעם הם היו רבים, מאושרים, דבר לא הפריע להם. אבל אז הגענו אנחנו, והרסנו להם את סביבת הגידול הטבעית. היום נותרו רק כמה מאות מהם. השמאלנים. אחרוני היצורים מזן זה נדחקו היום לאזורי הכינון האחרונים. מבוהלים, בודדים ועצובים. תפקידנו להגן עליהם. שמור על השמאלן, אם הוא לא יהיה, איך תדע שאתה נורמלי? היסטוריה במצרים, תנועת האחים המוסלמים, הוכרזה מפלגה חוקית ותוכל לרוץ בבחירות. אם המהלך יצליח, הם ירוצו בעתיד לנשיאות, ואחר כך ירוצו בצעקות אל גדר הגבול. סטנלי פישר הודיע כי הוא שוקל העלאה נוספת בריבית, אם זאת הדגיש כי לא יעשה זאת לפני שהתייעץ עם ראש קרן המטבע הבינלאומית ועם יונית לוי.
עלייה בטמפרטורות בסוף השבוע. החזאים אומרים כי צפויים ימי שרב עם לחות גבוהה, אף כי הדבר מנוגד לדעתה של יונית לוי. מדענים גילו בשיטה של מדידת מהירות רדיאלית את קיומה של אקסופלנטה חוץ גלקטית שמקורה מחוץ לשביל החלב. בסוכנות החלל מעכבים את ההודעה בעניין עד שיקבלו את אישורה של יונית לוי. הם שוב מתקרבים לגבול. הם איזה 300 איש. אנחנו לבד נגד כולם. מה נעשה? אני לא יודע. זה הסוף. אין דרך לעצור כמות כזאת של אנשים. הם יהרסו את הגבול, יחסלו אותנו, וימשיכו לתל אביב. אולי ננסה ל... מה זה היה? אני לא יודע, אבל... אבל תראה, אחד מהם נפל. אני חושב שזאת הייתה... איך קוראים? יריה. יריה? ממה? אלחנן, אתה יודע מה אני חושב? הדבר הזה, הוא יורה כדורים. די. אני אומר לך, תחזיק את זה מולה. תסתכל, הם נסוגים. אני חושב שזה עובד. יופי, אלחנן. יופי. יופי. יופי, אלחנן, יופי, יופי, אלחנן, יופי, יופי. יופי, ממש יופי. יואו, איזה חלום מזעזע היה לי. מה קרה? הסורים עכשיו מאשימים את ישראל בכל. הם אומרים שישלחו עוד ועוד אנשים והם יחצו את הגבול עד שכל העולם יבין שישראל כובשת ואין לה זכות קיום. אכפת לך שאני אחזור לנמנם קצת? נסיים בידיעה משמחת. נבחרת ישראל בכדורגל גברה 2-1 על לטביה והשאירה לעצמה סיכוי להעפיל לאליפות אירופה. המשחק מול יוון שיכריע את עתידה של ישראל במפעל יתקיים בספטמבר. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. סיפורים מקריים. בשבוע הבא לא תשודר התוכנית הגזענית, הפשיסטית, מהדורת השבט של לוקמה. איזה יופי.